שלום, קוראים לי גלעד נחמיה, והיום אני חוגג בר מצווה שלי. ההורים שלי קראו לי גלעד, שהמשמעות שלו זה שמחה לעד. בגלל שהם רצו לאחל לי שאני הילד של שמחה, ילד שמח ומשמח אחרים. הם דאגו שבגלל שהתקופה שנולדתי היה הרבה פיגועים ואיבדו הרבה חברים, ובנוסף לכך נולדתי ב9 ימים. אני אהיה ילד עצוב. בן אדם, עלה למעלה עלה. נראה לי שהדאגה הזאת הייתה לי חינם, לא? מה אתם אומרים, אני ילד שמח? It's time to dance. כולנו בשמחה, לילנו הלילה. Time to dance, את ריקוד. בכל אופן, אמנם עברו רק 13 שנים, והם עדיין רוצים לוודא שאני עדיין מבין את המסר. אז יצאנו לכמה ימי כיף בירושלים, ושם פגשתי כל מיני דמויות ומקומות שהראו לי עד כמה השמחה חשובה, גם אם קשה, גם אם יש דברים שכאילו מפריעים לשמחה. אז יאללה, בואו איתי. דוד שלי אביעד הוא רכז המתנדבים בזיכרון מנחם. מי שלא מכיר, זיכרון מנחם, עמותה שעוזרת לילדים חולי סרטן. נסעתי עם אבא ואביעד לראות את מרכז היום של זיכרון מנחם, מקום של כיף, שמחה ודברים כיפים. שם ילדים חולים וגם אחים שלהם יכולים לבוא ולשכוח מהקושי של ההתמודדות שלהם עם המחלה. יש בנות שירות, יש מתנדבות, יש מתנדבים. כל מתנדב מגיע לפה לפחות פעם בשבוע. המרכז היום נועד לעזור לכל המשפחות. לעזור להם כן, כל הילדים, אתה רואה פה, מה זה עושים קיצונים? הם נשארים בבית לבד, אף אחד לא משחק איתם, אז מהם לפה, מלאים אנרגיה. התפקיד שלי זה להוציא להם את כל האנרגיה כשהם יחזרו הביתה, ואז הם לא יפילו לאמא. המתנדבים צריכים להפעיל כל הזמן יחס. אם הם לא מגיעים, אז הלך את כל השבוע לילד הזה. כמו שסיפרתי לכם, כשהייתי בבטן, היו כל מיני פיגועים, ואחד מהם זכור למשפחה שלי לרעה. זה היה חדירת מחבל לישיבה בעצמון, ושם הוא פגע והרג כמה תלמידים, וביניהם ערן, בן דוד של אמא. נפגשתי עם הרב אדלר, הרב שלימד את ערן, והיה בבית המדרש בזמן חדירת המחבל. ואיך התמודדת מזה? פתאום אתה מרגיש שכל המטען שאתה ספגת במשך כל החיים שלך, כל האמונה, אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא טוב, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה, אתה גם, כן, זה גם מתנפץ, אבל מצד שני אתה מאמין לזה. אתה מבין שאפילו הדבר הגדול והקשה הזה שקרה, צריכים למצוא את הדרך איך לצמוח ממנו. טוב, פה אני כבר מרגיש בבית. את הרב אלון לא צריך להציג. כמעט כל ילד בשבילו למד את התורה, ושינו לו לפחות בילה איתו זמן נכבד בפינת החיים של בית ספר. אתה הרבה הגעת בשבתות, לטפל, ודאגת כל בעלי החיים, נכון? אבל מה שאתם לא יודעים, שפינת החיים היא לא סתם. היא מאוד עוזרת לילדים שלפעמים קשה להם בבית ספר, או בלימודים, או עם חברים, שקשה להם עם המורים. אז הם באים לארנבות, או לעיזים, מלטפים אותם, מדברים עם מתוקים, מאכילים את הברווזים. זה בעצם מקום שנותן להם שמחה וכוח לכולם. גם שייכות, שהם מתייחסים אליו. נכון. שהוא מרגיש שהוא עוזר, שהוא תורם, נכון? נכון. יצאנו לעוד יום של כיף. הפעם עם אמא פגשתי שחקן נבחרת ישראל בכדורסל, קצין מצטיין, עובד סוציאלי ואבא ל3 ילדים. וכל זה שהוא משותק בשתי הרגליים שלו, וכיסא הגלגלים הוא הנעליים שלו. קוראים לו רועי בן טולילה. הוא נפצע קשה מאוד מאוד לפני 11 שנים, באמצע לכידת מחבל בג'נין. חייל אחר חשב שהוא המחבל וירה בו. הוא נפצע בחוט השדרה והיה במצב נואש במשך כמה ימים. הוא סיפר לי על התקופה הקשה כל כך שלו, ואיך שהוא החליט לפתוח בחיים חדשים. הוא בחר לומר לחייל שפגע בו שהוא סולח לו, וככה הוא לא מאשים אף אחד במצב שלו, אלא לוקח אחריות על עצמו. הוא התעקש ללמוד באוניברסיטה, הוא התחתן, הוא מעביר שיחות בכל הארץ, הוא משחק בנבחרת הכדורסל לנכים של ישראל, ואני ממש רוצה ללכת לראות משחק שלהם. אולי תבוא איתי גם? זיכרון מנחם, ראיתי את כל הפינות והמגניבות שם, חדר מחשבים וחדר מוזיקה וחדר מנוחה. כמו שאמרנו קודם גלעד, הכל מורכב מחסד. ודברים שווים. כל הזמן מצד מסתכלים רק על האחים שלו, על אח שלו שהוא החולה ולא מתייחסים אליו, ועכשיו שהוא נמצא שם, מתייחסים אליו, נהנים איתו, עושים לו חסד, אפילו הכי נראה קטן, שנהנים איתו ושמים עליו לב.
שנה אחת הייתי אחראי על הפינה, בעיקר בשבתות ובחופשות. ילד זמן לפה, תקבל אחריות. אתה היית אחראי בשבתות אחרי רשתי להיות אחראי. שאתה עכשיו אחראי על פינת החי, להאכיל, לטפל. אתה יודע שאם אתה לא תאכיל, מה יקרה בעלי החיים? יישארו רעבים. יש לה תרנגולת. וואלה. כן. ברווז הרבה יותר גדול. זה את ההבדל הגודל הבא. יאללה. הרווחתי מהמקום הזה גם אחריות, למדתי הרבה, מצאתי כאן הרבה שמחה וכיף. גלעד, אל תגיד עכשיו שאתה רוצה לגדל דבר כזה. אני רוצה. מלחמה, להתנחם באמת, זה לא רק לשרוד את המשברים, אלא גם להצליח לצמוח מתוכם ולצאת בעצם יותר חזקים. אז אתה מאמין שאפשר לייצר שמחה מתוך מצב של קושי? ברור? רואים את זה כאן? לפני זה שלא הייתי כאן, אז הייתי בטוח שזה לא הגיוני, אבל עכשיו הגיוני. עד עכשיו לא עושה כלום, עכשיו התחיל לעבוד? כן? יש ארוחה חגב, אני צריך להכין אותה, נכון? בטח. גלעד נהדר שלנו, התחלת מסע של חיים ואתה כבר צועד בו 13 שנים. בתקופה האחרונה, כחלק מההכנות לבר מצווה, נפגשת עם כל מיני מקומות של שמחה. במקום שלכאורה היה יכול להיות קושי ועצב, פגשת אנשים שמוצאים נקודות אור וכוח. במקום שיכול היה להיות בו חושך, הם בוחרים בדרך של עוצמה ושמחה ומבט קדימה אל החיים. בתפילה על השמחה, רבי נתן אומר שלפעמים זה קשה, וצריך להתגבר ולהתחזק כדי להיות בשמחה תמיד. אבל זו מעלה גדולה מאוד של התחברות למצוות וללימוד התורה. במהלך השנים גילינו בך גלעדוש המון כוחות של שמחה. יכולת לשמוח גם אם קשה, ואפילו לשמח אחרים וכל מי שסביבך. אמא ואני רוצים לאחל לך שהשמחה שבך תמשיך לגדול ולהתעצם. אם הכוחות של השמחה תתקדם במידות טובות ובעבודת השם, ושכל הסובבים לך ישמחו בך. אוהבים אותך מאוד מאוד. מזל טוב.